ישר ללב. וכעת סיפורים מרתקים של שלושה יוצרים. כל אחד מהם יחשוף מיד סיפור שלא גילה מעולם. והפעם אנחנו מארחים שלושה שחוו חיבור קרוב לליבם, ואת השיעור מעבירים הלאה. ססי קשת, הזמר, השחקן, המנכ״ל והמנהל האומנותי של תיאטרון היידיש שפיל, משתף על מה שבינו לבין התרבות היידית. בני גל, בעל משרד פרסום, כותב, יוצר, מוצא תשובה, משתף במפגש מיוחד עם הרב קוק, שסלל את דרכו אל היהדות. רונית זיו, רקדנית, קוריאוגרפית, שחקנית, נזכרת בנגיעה הראשונה עם הריקוד וגם עם המשחק. שלום, שמי בני גל. אני פרסומאי בדימוס, כיום אני עוסק בתחום של האימון. כתבתי ספר ילדים עם דני קרמן בשם ארץ תני והנביא. כתבתי ספר בשם סודות הקואוצ'ינג היהודי. אני עומד להוציא ספר שלישי, בעזרת השם. יש לי 6 ילדים, 20 נכדים, ואולי 21 במהלך השידור. התחום שאני מתמחה בו הוא תחום של עיצוב שינויים, עשיית שינוי, הכנסת שינוי, לחולל שינוי בחייו של אדם. תחום קשה, תחום מחיה, תחום מוליד עולמות שאדם לא מכיר. ואני רוצה לספר לכם כמה דברים שלא חושב שסיפרתי, שאנשים אינם יודעים. אולי אני יכול בשיתוף הזה לתת למישהו חיבוק, חיוך, קצת אנרגיה, בעזרת השם. המפגש שלי עם הרב קוק. 73, אחרי המלחמה. אני בן קיבוץ בית אורן, עזבתי את הקיבוץ אחרי הצבא, באתי לעיר, הייתי ישראלי שחי את חייו הישראלים כפי שישראל מציעה לו. בכל מיני דברים. למדתי, עסקתי, התעסקתי, הגעתי לאומנות, לקולנוע, לטלוויזיה, לפרסום, והחלטתי לנסוע ללמוד קולנוע וטלוויזיה. הייתי קצת מבוגר. אז בתי הספר הרציניים לא קיבלו אותי, אבל יש בית ספר אנרכיסטי גדול במינכן לקולנוע וטלוויזיה, והם קיבלו אותי. אז נרשמתי. וידעתי שזאת ארץ קרה. החלטתי לקנות מעיל כבשים, מעיל פרבה מכבשים, וידעתי שבעיר העתיקה בירושלים אני יכול להשיג כזה מעיל. קיצור, בראש שלי לנסוע לקנות מעיל, ואני אומר לחברים שלי, ברכה ויהושע, שיש לי עניין לנסוע לירושלים, או אנחנו בדיוק נוסעים לירושלים. אמרתי, מצוין. למה? לפגוש את הרב קוק. אמרתי להם, תראו, רבנים, זה לא האזור שלי. אני צריך מעיל כבשים. ניסע לעיר העתיקה, אתם תלכו לרבנים שלכם, ניפגש, נחזור בחזרה. והרבה סיפורים בתוך הסיפורים של איך בסוף הגענו אליו הביתה, ואיך נפתחה הדלת. והמפגש איתו חשמל אותי. הייתי כל כך לא בעניין של רבנים. ומאוד התפלאתי על המפגש הזה, מאוד. הוא כל הזמן צחק. אני מדבר והוא צוחק. מה בינינו, הוא שואל. אמרתי, מה בינינו? שום דבר. אני למעשה הגעתי בכלל בנסיבות שלא באתי בכלל, באתי למעיל. אתה מאמין באלוהים? הוא שואל אותי. אמרתי לו, איזה מין שאלה זו? אני שאלתי אותך אם אתה מאמין באלוהים? זה עסק כל כך פרטי. בקיצור, הייתי מפורפר לגמרי. והוא צוחק על כל מה שאני אומר, הוא צוחק. אז מה בינינו? אמרתי לו, כלום. ולפתע אמרתי לעצמי, שמע, אני צריך להגיד לו משהו רציני. אז אחרי כמה דקות אמרתי לו, כן, אני נוסע לגרמניה לשלוש שנים ללמוד. הכל סגור, מכרתי את כל מה שיש לי. ולמעשה אני חושב שאני לא כך יודע איך יהודי צריך לחיות בין גויים. אני לא יודע איך יהודי צריך להיות גם בין יהודים. אולי תוכל ללמד אותי. לך, שאלתי שאני אומר משהו שנון. הוא צוחק, צוחק, לאן אתה נוסע וזה וזה. אם זה מוכרח להיות בגרמניה, זה לשלוש שנים, מתי אתה נוסע? אמרתי לו, בעוד 10 ימים. אמרתי לו, יש לנו מעט מאוד זמן ללמוד. ואני לא מבין מה הוא מדבר. לפתחת הדלת נכנסת קבוצה של אנשים, תלמידים שלו. כולם מתיישבים, בית מאוד צנוע, צפופים צפופים. מתחילים ללמוד, ואני מקשיב מה הם לומדים. מתחת לשולחן הוא מחזיק לי את היד. אמרתי, הוא עובד עליי.
כאילו, מה יש לו איתי? הייתי, מה זה חשדן? והתחלתי לראות מה הם לומדים. וכשהם יצאו, נכנסה קבוצה שנייה, כך עד 1-2 בלילה, וככל שהקבוצות התחלפו, נכנסו אנשים יותר מבוגרים, אנשי חינוך, חלקם הגיעו מכל הארץ. ובסוף נשארתי איתו ב-2 בלילה, שאלתי אותו, מה לכם ולמה שאתם לומדים פה? כל מה שלמדתם, מה שאני ראיתי היום, זה לא שלכם, זה שלנו. של הבחרות הסוציאליסטית, של תנועת העבודה, של אחדות העבודה, של טבנקין. מה יש לכם עם ארץ ישראל? מה יש לכם עם חיים של, של ענווה וצניעות, והסתפקות במועט, וכיבוד הרע, וכבוד האדם? כל, זה מה שלמדנו פה היום. אז מה יש לדתיים עם הדבר הזה? אנחנו גדלנו על זה, זה שלנו. לא הבנתי. והוא צוחק. כך חלפו להם 10 ימים. ואני הייתי, לא זזתי משם. נשארתי שם. בבוקר כוס תה עם איזה שפרוט קטן ופרוסה עם דבש, וזהו. וכל הזמן לומדים. שם פגשתי לראשונה את המחשבה, את היצירה של הרב קוק, שלא ידעתי שהיא קיימת. גם לא ידעתי שקיימים כאלה אנשים, האמת. זהו, ואז באתי להיפרד ממנו. שאל אותי אם אני מוכרח לנסוע, אמרתי, כן. הייתי, מה זה סגור, נעול ומוכרח הכל, כאילו, בתוכנית שלי? מתי ניפגש? אמרתי לו, בעוד 3 שנים. זהו, ואני נסעתי, נסעתי למינכן דרך פירנצה, הייתי שם בעקבות מיקלאנג'לו, ושכרתי דירה ונרשמתי לגטה אינסטיטיוט ללמוד גרמנית, הייתי הכל מסודר. ובמינכן נכנסתי לאיזשהו מסע עם עצמי, מה אני עושה פה. זה היה מה זה מוזר לי כל כך. אבל היה ברור לי מה אני עושה, הכנתי הכל. ובדרך לא דרך התחלתי לשאול את עצמי מה באמת אני עושה פה. ועניתי לעצמי תשובות, זה נמשך תקופה מאוד ארוכה. השורה התחתונה הייתה שהתפוצצה לי המעבדה של הבדיקות. כי התשובה שקיבלתי, מהי אומנות במדרגה הכי גבוהה שלה, התשובה שקיבלתי, אני לא הייתי מוכן לה בכלל. זה היה מעשה טוב. ועם זה לא ידעתי מה לעשות. אמרתי, רגע, רגע, זה לא כל כך פייר, ההגדרה לקוחה מאיזשהו הקשר שאני לא הייתי מוכן לו בכלל. אני עסקתי באומנות, עסקתי בתקשורת, עסקתי בלעשות דברים, בליצור דברים, ושאלתי שאלות ועשיתי הבחנות. מעשה טוב, לא כלול בקטלוג הזה. וזה מה זה הסעיר אותי. האמת, לא ידעתי מה לעשות, הייתי כבר מאוד מאוד נבוך. מעשה טוב, מעשה טוב, מה אני עושה עם זה? הבנתי שקורה משהו. אז התחלתי לשאול, אם כך, איפה לומדים את זה? אם זאת אומנות, איפה לומדים? אומנות ששמה מעשים טובים. האחרונים שחשבתי להם היו היהודים. הם לא היו אצלי במרחב המיון בכלל. התחלתי לחשוב, איפה אני לומד לעשות טוב? באתי ללמוד. חלס, בלי שקרים, בלי פוזות. אם זה נכון שמעשה טוב הוא פסגת האומנות שנוגעת בחיים של אנשים, איפה לומדים את זה? סיפור אחד שאף פעם לא סיפרת. חלק יודעים. אני נורא נראה, אני, מה שמרגיע אותי זה לראות דברים יפים. זה לשוטט ושוטטות. אם זה בכל מקום, ההליכה. משהו בא ללכת ולראות נופים, לנסוע. אני יכולה לנסוע ולא להפסיק. אז עולות לי המחשבות, רעיונות, דברים נפטרים פתאום. משהו שכל הזמן נמצא בתנועה. אני נורא אוהבת להיות בתנועה, לא רק בסטודיו, פשוט... כן, נכון. ולנשום. כן. סיפור אחד שממש מעטים יודעים עליך. לשוחח תמיד אהבתי יותר להיות בצד המאזין, מה שבצד המספר או נשוא העניין. זאת אומרת, עם כל זה שאני תמיד בפרונט, הלא, כל המקצוע שלי, אני... תמיד בפרונט, תמיד אני, אתה יודע, כשהייתי, מזמנו שהייתי אליל נוער כזה, מצד אחד, הפגנתי על הבמה מן איזה ביטחון, ואפילו על גבול השחצנות, ובעצם הייתי ביישן איום ונורא, שמסתתר והולך בשיפולי הרחוב שלא יראו אותו, ולא יכירו אותו, ושנכנס לבתי קולנוע בחושך ויוצא בחושך. ועל הבמה זה היה אחר לגמרי, אותו דבר,
אותו דבר בזה, אני בעצם תמיד אוהב להיות האיש ששומע, מאזין. זה מרתק אותי. קודם כל, אני נורא אוהב לשמוע אנשים שמדברים. אני אוהב לשמוע אחרים שמדברים, הרבה יותר מה שאני אוהב את עצמי. אבל הרשות נתונה. דבר אחד קטן שאף אחד לא יודע עליך. משהו שאף אחד לא יודע. מה זה אף אחד? זה צריך להיות משהו מאוד, מאוד מסתר, שאף אחד לא יודע. שהכרתי את אמא שלי, הייתי בן 30, וזכיתי לעבור שלב משמעותי של, של, של סליחה ומחילה וקבלה, והיום אני מטפל בה. וזאת זכות נורא גדולה בשבילי, לאפשר לה לחיות את, את חייה, היא בת 90, כמו בגן עדן, ממש. אני לא יודע אם אף אחד לא יודע, אבל זה משהו עבורי.